שלום, שמי שלומי ואני מגיע מחברת יוניק ונשאלתי בהרבה מקרים מה ההבדל בין התנהלות חברה עם תוכנת האקסל לבין התנהלות חברה עם תוכנת ה-Power BI ובסרטון הקצר הזה אני רוצה בעצם להבהיר בעצם מה ההבדלים בין ההתנהלות של חברות עם התוכנות השונות האלה ולמה יותר ויותר חברות מאמצות את תוכנת ה-Power BI אז לרוב מה שאנחנו רואים בחברות, גם חברות קטנות ובינוניות, אנחנו רואים איזושהי מערכת CRM ERP כזאת או אחרת, שהתפקיד שלה אה, אה, בעצם אה, לקבל את הנתונים. אה, העניין הוא שכשאנחנו רוצים לקחת את הנתונים ולנתח אותם כדי לקבל איזשהם תובנות עסקיות, אה, אה, המערכות האלה לא כל כך יודעות אה, לעשות את זה. מה גם שלפעמים יש לנו כמה מערכות בתוך החברה, כמה מערכות ERP או CRM כאלה ואחרות והמערכות לא יודעות בעצם לדבר אחת עם השנייה ולתת לנו תמונת מצב במקום אחד ותמונת מצב עדכנית. אז אולי אתם מכירים את המצב הזה אולי אפילו אצלכם בחברה, כל אחד, כל עובד בעצם מתנהל בצורה עצמאית, כל אחד מייצא את הנתונים מתוכנה שהוא רוצה ומתחיל uh, לעבוד עם תוכנת האקסל כדי לנתח את הנתונים ולהסיק מהם תובנות עסקיות וברגע שהוא מסיים הוא בעצם שולח את זה במייל או למנהל שלו או לעמיתים שלו בעבודה וככה ההתנהלות בעצם מתבצעת, מין פינג פונג שכזה. אז מה זה בכלל power BI? אז power BI זה פתרון לניתוח עסקי ומאפשר להציג את הנתונים שלנו ולשתף אותם בתובנות ברחבי הארגון או לשתול אותם באפליקציה או באתר שלכם. התוכנה מסוגלת להתחבר למאות מקורות נתונים ולהציג את הנתונים באמצעות לוחות מכוונים ודוחות חיים באינטרנט. כיצד Power BI עושה זאת? ל-Power BI למעשה הפלטפורמה הזאת היא מחולקת לשניים. יש את Power BI Desktop, שזה תוכמה, תוכנה חינמית שניתן להוריד אותה מאתר powerBI.com אתר מייקרוסופט והתוכנה הזאת למעשה היא התוכנה שהיא תהווה את סביבת הפיתוח שלנו שם אנחנו בעצם נתחבר לנתונים, נייצר לנו את הדוחות, את הגרפים וברגע שסיימנו אז נעלה אותם לענן של מייקרוסופט שזה נקרא power BI Service, וברגע שזה בענן של מייקרוסופט הדוחות שלנו נמצאים בעצם והגרפים שלנו נמצאים ב-power BI Service, בענן אז למעשה אנחנו יכולים לשתף אותם לכל, מיני, לכל צרכני המידע שאנחנו רוצים, אה, אם זה בצורה ציבורית או בצורה ממודרת, וגם אפילו יש אפליקציה בחנות האפליקציות שנקראת Power BI Mobile, שאנחנו יכולים לראות את אותם דשבורדים גם מהטלפון הנייד שלנו, מכל מקום שיש בו אינטרנט. אז התהליך העבודה כמו שאמרנו זה, אה, אנחנו נבנה את הדוחות שלנו ב-Power BI Desktop, אנחנו נ, נעשה Publish, נ, אה, בעצם נעלה אותם ל-Power BI Service, לענן של מייקרוסופט, וברגע שהם בענן אנחנו בעצם יכולים לשתף עם צרכני המידע שלנו מכל מקום בעולם. וכן, את התוכנה הזאת כמו שאמרתי, ה-Power BI Desktop ניתן להוריד בחינם מאתר powerBI.com ולהתחיל להשתמש בה, פשוט מאוד. האם צריך להיות עם רקע בתכנות כדי לדעת לבנות ב-Power BI? ומה אני מלמד בקורס פאוור בי איי. אז uh, לא צריך להיות תכנת, לא צריך להיות לדעת, uh, לא צריך להיות להגיע עם רקע בתכנות uh, בכלל. Uh, בקורס אני בעצם מלמד את מגוון האפשרויות והיכולות של התוכנה, כך שבסיום הקורס אתם תצאו עם כלי להפקת דוחות וגרפים ודשבורדים שמתוכן uh, יוסקו תובנות עסקיות, ארגוניות או uh, עסקיות. אז uh, אני שלומי, נתראה בקורס, ומי שרוצה לצפות ב, uh, בכמה דוגמאות, uh, אז uh, אני כרגע אראה כמה דוגמאות מתוך מערכות של uh, Power BI, שנבנו ב-Power BI דסטופ, ולהתרשמות uh, שלכם. תודה.